roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. תגידי, מה, את פוקה? הדלקת מזגן? כן, מה, היום שרב, מה, את נורמלית? די, שירל, תגידי, מה, היא נורמלית? תגידי, התחלת את... תגידי, את בסדר? את מתחילה לצלם מככה? מה זה שייך? טוב. מה שייך הצילום לזה שאת מקפיאה את הבן אדם? היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. ולענטוש. כן, שענה תהיה עוד מעט חולה מהמזגן. קלי, מה אמרת? מה אמרתי עכשיו? מה אמרת שהג'ל מה? ענת, מספיק כבר. בחיית, בחיית. מה הוא, חלי? יבצבץ? כן. חלי, אומרים יבצבץ. אוי, אימאלה. הם לא הבינו אותי. בסדר, סגירי את המצלמה. סגירי את המצלמה כבר. בא לצלם, בא לעשות לי פה דוקטורט. חלי. לא, שיראה לי תמיד את העצבים היום. לא, לא מבינה מה מתחיל. מה? מגיעה לי עצבים. עשת את הסרטון, כולם אומרות לנו. כל יום אנחנו ככה רבות. הלוואי כולם יריבו כמונו. הצבעים שאני משתמשת, וזה הג'ל שהוא אפקט של פרחים, של בוקה, וזה הג'ל פרחים שהעליתי גם באינסטגרם, ואני רוצה להראות לכם איך עובדים איתו. תביא לי את היד. אז קודם כל, הג'ל הזה, מה שאני עושה, הוא לא כזה צפוף ומלא כמו זה. אני מעבירה פה לפקק, לוקחת יותר מהפרחים, אבל העניין הוא שאם אתם תיקחו את זה ככה, מה שמעצבן, שיוצא יותר ג'ל ופחות פרחים. אז מה שאני עושה, אני לוקחת את זה לפה ולוקחת רק את הפרחים, למרות שהוא מעלה לי ג'ל, זה בסדר, אבל לא יותר ג'ל מפרחים, כי אז תמצאו את עצמכם שאתן מורחות ויש יותר ג'ל ואתן רוצות יותר פרחים, אבל הוא לא מרים. אז אני תמיד שמה במכסה בצד, ואז בעצם יש מספיק כמות של ג'ל גם ככה, הפרחים יוצאים לי. אז את הג'ל הזה אני בונה באקווריום, כי אין מה לעשות, זה מבצבץ וזה לא יתפוס ללקוחה שלושה שבועות, אי אפשר לשים על זה טופ. אתן רואות, אני ממש לוקחת את הקטנים מהמכסה, כי אי אפשר לקחת מהקופסה, כי הוא ייתן לכן יותר ג'ל שקוף, ואני לא צריכה לאבות לה כל כך את הציפורן בגלל זה. אז הנה, אספתי קצת עוד איזה פירור קטן של פרח. זהו, אתן רואות? בצורה הזאת. עכשיו, איך אני לוקחת את הבוקה? הבוקה זה שכבה ראשונה, אני עובדת בדיפ ג'ל, אז גם הוורוד וגם הבוקה זה שכבה ראשונה, על זה אני שמה את הסטפ 1, ואחרי זה הכל יהיה צפוף ויפה כמו בוקה. ואני אכניס את זה למכונה אחרי שאני אניח על זה סטפ 1, ובשכבה השנייה זה יהיה לגמרי צפוף ומלא. אני חייבת להגיד לכם שקיבלתי את זה אתמול, את הבוקה, וכבר חיכיתי ללקוחה של הבוקר רק כדי לעשות לה. פה יהיה שכבה שנייה של ורוד. עכשיו אני הולכת לשים על כל זה סטפ 1. אז אני שמה את הסטפ 1, ואז בעצם אני מכניסה את הג'ל פרחים בתוך אקווריום, כך שאני יכולה לשייף וזה לא יפגע. אני קצת יאבד את הציפורן, אבל בשיוף אני כבר אסדר את הכל. העיקר שהפרחים ייכנסו מבפנים, לא יבצבצו, לא יפריעו ללקוחה, וזה יישאר עליה עד שהיא תחזור למילוי.
איזה מהמם זה אקווריום. תמיד נראה אחרת לגמרי. ועל אלו הרגיל אני ממשיכה בטכניקה של הדיפ ג'ל, וכמובן שאני אשים על זה שוב את השכבה של הוורוד והשכבה של הבוקה. כשסיימתי אני מנטרלת, אז אני משייפת, אתן רואות, ולא לא קורה כלום לפרחים, והם נשארים בציפורן ללקוחה. מה שנשאר לי זה רק לשים טופ למעלה. בצורה הזאת. סיימתי, אני מנטרלת ומתחילה את השכבה השנייה. תראו איזה צבע מהמם, וזה הבוקה. באמת כתוב על זה בוקה די, שזה מדהים. אני אומרת לכם, בהתחלה שקיבלתי את זה, זה היה נראה לי אוקיי, איזה אפקט פרחים, זה הכל נצנצים. אבל באמת כשאתם מניחות את זה על הציפורן, ההרגשה של בוקה. אז אני אמשיך עם הצבעים האלו. אוקיי, אז קודם כל אני אשים את הצבע הוורוד. ואני אכניס את זה למכונה. ולאחר מכן אני אשים את הגוון הבוקה. שכבה השנייה אחרי שזה התייבש, ובעצם ממלא את הבוקה שהוא יהיה צפוף. כי אם זה לא צפוף אז זה כאילו עוד גליטרים ששמתי, ובאמת זה נותן איזשהו אפקט של פרחים. ומה שנשאר בעצם זה רק טופ לסיום. תראו איך זה מתקבל, וכל הפרחים נמצאים לה בפנים באקווריום, שום דבר לא יזוז,
ולא יתקלף ללקוחה עד הגילוי. Savannah.